שלום, ברוכים הבאים לעוד פרק של ה-Survival Island. היי, ניר, איפה אתה? לא יודע. אתה so creepy, you're so fucking creepy! טוב, אני עולה למעלה ולוקח לך את הפיקקס שזרקתי לך, אבל לא לקחת אותו. אוקיי. רק זומבי לקח את הפיקקס. אך, פאק, מה זה, זה קרה כזה. נתקע לי המקשים. נתקע לו המקשים והוא עושה קריאייטיב כי נתקע לו המקשים. אוקיי. לא, כאילו, קורה לי כזה ש... אה, מצאנו לי דיימונד בשנייה האחרונה הרי שהפסקתי לצלם את הפרק הקודם. אני מצאתי. לא! לבוש. הנה לבוש בבוש, אוקיי? Give me your penis. Give me your penis. אם אני נופל אני מת. What the fuck? מה זה היה? ראיתם את זה? What the fuck? אוקיי. מה, תקוע, נכון? סלם, אני חייב לחפש אותו. כן, לא משנה. מה הגובה שלי? הגובה שלי זה 14, לרדת עוד קצת כדי לקבל דיימונד? אה, נשבר לי ילד. אבל יש כאן פאקינג גבן. אוי, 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 מה, אוי, עוד דבר, עוד דבר. תרוק כמה קריפרים שיהיה לנו גאון פאודר. די מדהים, לא, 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 לא. אני חושב שצריך TNT בשביל לשרוד, ואני אומר לו... לא בשביל לפאנץ, לא לשרוד. בשביל דיימונד? מה? הדיימונד מתפוצץ, ניר. אוי. אני שורף גלוס, אני שמתי בדוד. אני מלא לפני רגע. אולי נפלת ללאבה. אפשר לאבה. לא יודע. כי אם אתה בלאבה זה פשוט... רצתי הרגע על בלוק של זה. מוזיקה, תקשיבו למוזיקה הנפלאה הזאת. טי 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 טי. I will take your penis. Get your own get your own penis. Get your own penis. אני אומרת לרב, שסיכוי להישרד על ידי הכנת לחם. להישרד? יו, אני מתה לשפה שלך, ניר. ניר הוא רוסי, הוא עולה חדש. שהוא רוסי זה לא אומר שהוא מדבר מפגע, אבל לא משנה, הוא לא רוסי סתם. הוא נולד בטק... לא, לא נולדת בטק... נולדת בטקסס, ניר? לא. אפילו בן דוד שלי לא יודע איפה נולדתי. רגע. אז מי נולד בנו? ניצן. ניצן רק נולד בטקסס? היא אחות הקטנה שלהם. למה עברתם? ספר לנו. אבא שלי היה במשלחת לארצות הברית מטעם הצבא. או, סנאפ. אני אוכל בשר עקוב, חברים, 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 זה רגע מרגש שאני אוכל בשר עקוב. I just eat the chicken. גם מצאנו דאנג'ן. עוד דאנג'ן. איפה? את אותה? לא. אמרת מצאנו דאנג'ן. וואי, תראו אותו. לא, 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 לא. שטופ. לא. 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 שוט יום אאו. טוב מהמקשים נתקעו. Get your own penis, you skeleton. לא, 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 אני מת, אני מת, אני מת! או, לא, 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 fuck you. You mad and you're dead. זה סוף שבוע ממש לא שקט ומשעמם. מה קשר סוף שבוע למיינקראפט? מה? זה קומנטרי. לא אמרו לספר על מה שקורה לנו בחיים. ובמיינקראפט. במיינקראפט נחשב... אוקיי, זה התנור המקומי של המערה שמצאנו. ניר, תשתמש בתנור המקומי. רגע, שתקרנו. אני שמעתי סליים ואני ליד הבית. או סנאפ. מה שזה בא ממך. וכל הפלופ שאתה עושה.
כן, צריך לעמוד למה אני גובה מרעב, זה פשוט זה מרעיל אותי, זה פשוט אני חייב למלות חיים. אז תהנו מה 30 שניות של כמובן לילות זוזה, אם אפשר לא לקרוא לזה כך. אנחנו עומדים להשיק את הסרטון העשירי שלנו בעוד איזה 3 סרטונים? 4. אבל עד שנעלה את זה, זה כבר יהיה עוד אחד. גם אנחנו מעלים כרגע אחד, אם אני לא טועה. כן. אני מעלה גם ניר, אתה יכול גם לזה. אני... העלית משהו לצ'אנל שלנו בכלל? ניר! ניר! שמעתי זומבי! תרוג אותו! אני הורג אותו כל הזמן, זאת הבעיה. שהוא כל הזמן עושה ריספאונד, אתה מבין? ריספאונד, איך האמריקאים אומרים? ריספאונד. ספאנד, ספאנד. ריספון. איפה הדיימונד שמצאת? מוצא 4 דיימונד, זה מיד אחרי שהפסקנו את זה. מצאתי 7. 7? היה 4 ואז עוד 3. מאיפה עוד 3? בתיבה כולם. איזה תיבה? תיבה? איזה תיבה עוד? איזה תיבה? בבית? כן. מה? מצאת? לא, מתי? זה היה דיימונד הראשון שלנו. מה? לא, מצאתי באותו באותו דקה מצאתי את אותו שבע דיימונד. אתה לא זוכר ש... לא, לא מצאנו. אני מצאתי, לא אתה. מצאנו 4. Don't question me! לא משנה. שאנחנו שמונה תנורים. תאמין לי שיותר, אני מצאתי עם יותר בלבה. אבל זה היה לו בריקורד, ריקורד אם הוא יגרוש לי לומר. אני הולך לצד ה... מה יש? מה? שלא מספיק ל-TNT. די עם ה-TNT! מה? למה זה חם לי? למה זה אוכל לי בכוח אחר הזה? אני גרוי, הוא נראה 125 באנצ'נטינג, בוא תבוא לתעשה אנצ'נטינג טייבל. 25. לא מספיק גם לפיקקסים וגם לצי. יש לנו 7, זה מלא. 5. שני פיקקסים? לא שני פיקקסים, פיקקס אחד. שזה או לי או לך. אז זה לך, לא אכפת לי. אני מסתדר עם האירון, אני קמצן בטירוף. אוי, לא, עוד חצי שעה, הארי פוטר. כמה קטע. לא מבין, סחניה. למה את מוכן לבדוק את ה... קרפר! קח את הכוח של המעברר, קריפר! אה! לא, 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 הוא בלי! לא, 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 לא! אה! הוא רודף אחריי! You creeper, guess what? You creeper, guess what, creeper? Get your own penis, creeper! Get your own penis! הוא הרג אותי, הוא לא הרג אותי, מה הקשר? לא יודע מה אמרתי שהוא הרג אותי, אם הוא לא הרג אותי כאילו, אני לא מבין, כאילו, יו. הכל יצריך את זה כאילו. אוקיי, יש לנו רדסטון. יו, חברים לראות לנו, יש לנו גם עוד פרק של ה... מה שעשינו של ה... עם סרוליק? סרוליק. גם בעתיד אני חושב שיש מצב שנעשה טקית.
אני וניר. אוי, בטעות הייתי מעברי כל הזמן. שכחתי מה זה דקית. דקית זה חבילת מודים, אתה תמיד שוכח את זה. אנחנו... מה רפוק הזה? של הטכניק פאק? כן. שים את זה נתם לי. והתקמתי את זה. אני אגיד, נגיד לך איך זה. יש לי בעת משרת אבל, זה אומר שנצטרך... הוא הלפוק? ניר, תשיג לנו אוכל, תראה מה המצב החיטה, אני עולה הביתה. כי המערה הזאת, יש במערה הענקית הזאת רק קול. שלי מספיק לעוד לחם. ניר, אם אני עולה עם הזרם, אני אגיע הביתה? יש לנו במערה מערה כלשהי, קטנה יחסית, אבל עדיין מערה. שהזרם בא מאוקיינוס. זה כזה שלב, זה כזה... טוב, אני עולה עם הזרם, אני רואה גם כל מיני משאבים תוך כדי. חומרים, משאבים, איך קוראים לזה? משאבים. יש כאן את הזרם, אני מעיף את הזרם הכי... וואו. אני אח שלך, אני בן דוד שלך. לא, לא! לא, אני מת, אני מת, אני מת, אני מת! לא, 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 פק, פק, פק. לא! חצי לב! חצי לב, ניר, ניר, חצי לב! ניר! לא! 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 פאק! לא! לא! לא, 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 לא! להגיד לך? אין לי מה להגיד לך. מה? קפצתי, נתקעתי עם הראש בקיר ומתתי. איפה מתת, ניר? לא, בקרוב. למרות שכנראה רוב הדברים שלי נסחפו עם הזרים. ניר? מה? אני... בא אליך הביתה, ובא אליך הביתה, ואוכל אותך. יש סליים. וואו. איזה סקלטון טיפש, הוא שיר לחצי לב, טיפש. אלו, TNT שלי, TNT. הנה השם שלך. היי, ניר! ניר! איפה השם שלך? ניר! צפון. די, נו. לכיוון F3 ו-F2. שומע סליים, גם אתה? כן, הנה אתה, אוקיי, הנה אתה. לא חסרת לך זום, למה הורדתי את האופטי בולבול, זה המוד הכי טוב בעולם שפשוט דופק לי את כל ה-FPS. הנה סליים, אוי אוי אוי, אין כאן שתי סליים. מצאת אותו? כן, הנה, הוא היה לידי. הוא חרפן אותי, הייתי חייב להרוג אותו, עוד לא מצאתי אותו. היית חייב להרוג אותו, עוד לא מצאת אותו? פאק.